ואני מתכבד להזמין לבימת הנשיאות את פרופסור עבד עזאם, את האלוף במילואים דור אלמוג ואת פרופסור יוסי בן ארצי, בבקשה. שבע בית הבת המיד כבר קם. אני מתכבד להזמין ולברך את ראשון המברכים, את הנציג של אוניברסיטת תל אביב, שמערכת כבר 40 שנה רסופות את יום העיון. פרופסור עבד עזאם הוא דיקן הפקולטה למדעי החיים, ומעבר לזה שהוא מדען מוביל ומצטיין, הוא ככל הידוע לי הדיקן הערבי הראשון באוניברסיטת תל אביב, ורק הקף, אני חושב, מגיעות לו מחיאות כפיים. פרופסור עזאם הוא יליד טייבה, בוגר תואר ראשון בביולוגיה מאוניברסיטת בן גוריון ותואר שני ושלישי בביוכימיה מאוניברסיטת תל אביב. לאחר השלמת הדוקטורט שלו הוא השתלם פרופסור עבד באוניברסיטה העברית ובאוניברסיטת באזל. בשנת 1997 הוא חזר לאוניברסיטה שלנו כמרצה, קודם לפרופסור מן המניין, ולאחר שעמד בראש המחלקה לביוכימיה שימש כראש בית הספר לנוירוביולוגיה, ביוכימיה וביופיזיקה. פרופסור עזאם חוקר את המנגנון המולקולרי של פעולות החלבונים השומרים על הפרוטאום של המיטוכונדריה, ובתקופה האחרונה הוא מתרכז בחקר מחלות גנטיות הנגרמות מקיפול לא נכון של החלבונים. מי שלא מבין בהפסקה הוא יסביר לכם. הוא פרסם בתחום מומחיותו כ-85 מאמרים מדעיים. פרופסור עזאם זכה פעמיים באות המרצה המצטיין מטעם רקטור האוניברסיטה, בעבר הוא כיהן כמזכיר הכללי של האגודה הישראלית לביוכימיה וביולוגיה מולקולרית, וכן כנציג האגודה באיגוד האירופי לביוכימיה. מזה שנה הוא משמש כדיקן הפקולטה למדעי החיים, ורק לפני חודשיים הבאנו כאן את הגנרל הירדני מנצור אבו ראשד עם ברוך ועם השותפים שלו עם התנשמות, והבטחתי לו שפעם באה הוא בא לירדן כדי לראות את השיתוף פעולה. בבקשה, פרופסור עזאם. תודה רבה יוסי על המבוא הנחמד, היה שווה לבוא חולה. אוקיי, טוב, בוקר טוב לכולם. אני לא יודע לכל האנשים באופן פרטי, אבל אני באמת שמח וגאה לברך היום את המשתתפים ביום העיון ה-40 לצפרות בשם המארחת אוניברסיטת תל אביב. לפני כמה ימים קראתי כתבה בעיתון גלובס שהכותרת שלה הייתה סביב המשכורות הנמוכות של בוגרי הביולוגיה, ומי שכתב אותה טועה. עובדה, אנחנו כמדעי הסביבה וכביולוגיה מושכים קהל רחב יותר, ולא תמיד השמירה על הסביבה מתרגמת לכסף. היום העיון הזה החל, כפי שאמר יוסי, לפני 40 שנה, כשיתוף פעולה בין המחלקה לזואולוגיה, פקולטה למדעי החיים, והחברה להגנת הטבע, והוא מתקיים לאורך השנים ברציפות. כפי שנאמר, התחילו 30 משתתפים, וכיום אנחנו סביב ה-1,000 נרשמים, ואנחנו מאוד גאים על זה, וזה בא להביא את האקדמיה לקהל הרחב, כולל מורים, תלמידים וחובב ציפורים. למעשה, אין הרבה נושאים מדעיים או נושאים באופן כללי שמצליחים למשוך רחב, קהל כל כך רחב. זאת אומרת, אפילו אלו שמביאים הרבה כסף בדרך כלל סובלים מחוסר משתתפים. אז אני שמח לראות את הקהל הרב. האידיאולוגיה שלנו, כפי שאמרתי, לא מתבטאת כאוניברסיטה ציבורית וכסף רק, אלא בטובת הכלל ובטובת החברה. ולכן כאידיאולוגיה אנחנו שומרים על בית ספר לזואולוגיה באוניברסיטה ובפקולטה למדעי החיים בקנאות, ורק לאחרונה נבחר פרופסור ארנון לוטם, שהוא סטודנט של עמוס זהבי
ומקימי החברה להגנת הטבע כראש הבית ספר, אני מאחל לו הצלחה. צפרות זה לא תחביב חינוכי ויפה, זה לא רק זה, אלא יש הישגים מעשיים לדבר הזה, למשל הקטנת תאונות של מטוסים, למשל מה שיוסי מוביל וכל הכבוד לו על זה, השימוש בתנשמות להדברה ביולוגית, וכמובן עם מיזם כזה אתה יכול ללכת ולהזמין את השכנים להשתתף וגם לתרום לשלום. כאמור, היתרון של להיות דיקן זה שנותנים לך 3 דקות, אז ההקדמה יותר מהדברים שלך, אז אני מאחל לכם יום עיון פורה ומהנה. תודה רבה. תודה לפרופסור עבד עזאם, ואני מתכבד להזמין עכשיו את יושב ראש הוועד המנהל של החברה להגנת הטבע, פרופסור יוסי בן ארצי. יוסי הוא היסטוריון וגיאוגרף, הוא פרופסור מן המניין בחוג ללימודי ארץ ישראל באוניברסיטת חיפה. פרופסור בן ארצי היה רקטור של אוניברסיטת חיפה בעבר, היה ראש החוג ללימודי ארץ ישראל, דיקן הפקולטה למדעי הרוח, וממקומי תוכנית חבצלת, תוכנית הדגל של חיל המודיעין. הוא פרסם אינספור מאמרים וספרים בנושא מורשת בעת החדשה, וכיום יוסי מכהן כיושב ראש הוועד המנהל של חברת הטבע. יוסי, בבקשה. תודה יוסי, בוקר טוב לכל המתכנסות והמתכנסים, זה באמת מרגש לעמוד פה ולראות את הקהל העצום הזה, אני לא בטוח שיש הרבה אנשים שהם לא בתחום השירה והריקודים, שמצליחים להביא כל כך הרבה אנשים מהארץ ביום כזה, לאירוע שהוא בסך הכל כאילו בציפורים. אז האדם הזה עומד פה בצד, ואני לא רואה את דן אלון דרך אגב, איפה דני? הוא תכף יעלה. אז זה באמת קודם כל כבוד וזכות גדולה שנפלו בחלקי הבוקר הזה לברך אתכם באים לכאן בשמה של החברה להגנת הטבע. חשוב להדגיש שהחברה, ואתם ראים את זה בכל הדברים, הפלקטים והפוסטרים והתערוכה שמוצגת למטה, חשוב להדגיש שהחברה להגנת הטבע שעוסקת במגוון גדול של נושאים, רואה בתחום הצפרות על כל המרכיבים שלו, את אחד מתחומי הפעולה החשובים ביותר שלה, מקדישה לזה משאבים רבים, היא מפתחת, משתתפת בפיתוח מרכזי הצפרות, ומעמידה את הנושא הזה בסדר עדיפות גבוה עם עובדים מסורים ונאמנים של החברה. יש פה גם שמירה על הטבע מכאן וגם חינוך מכאן, ושניהם ביחד חלק מהסיסמה שהחברה מאמינה בה. אולי באמת אפילו כשרק התחילו לטפח את אותה זוג גיטי הזהב בהר גילו, שמצולמים שם למטה באחד הפוסטרים, ועד ימינו אף אחד לא דמיין שהתחום הזה יהפך להיות משהו ברמה בינלאומית ובהיקף כזה של מתעניינים ושל חובבים ושל מתנדבים ושל פעילים בתחום הצפרות. הארגון שלנו, החברה, יש לה סיסמה כזו, היא מתבטאת בשלוש מילים סביב הטבע, שומרים, מחנכים ואוהבים. ואם אנחנו מתמקדים באמת ומכוונים את העשייה גם בתחום הצפרות, לשמור על בתי גידול, לטפח, לחנך את הדור הצעיר, לעסוק, לספור, להיות בכל המעקבים ובכל הפעילות סביב הנושא של הצפרות, ובסופו של דבר מביאים אותם לכלל אהבת התחום הזה, כחלק מאהבת הטבע בכלל ואהבת הארץ בצורה רחבה יותר, עדיין צריך לזכור, ואני רוצה לנצל את הבמה הזו הבוקר לומר ולשתף אתכם, גם באתגרים הבאים שהחברה לקחה על עצמה, שתחום הצפרות יושפע ממנו, כבר מושפע ממנו, בצורה משמעותית, והאתגרים הם בעולם שהולך ומשתנה מבחינה סביבתית בצורה שאומנם היו אולי כאלה שחזו אותה, אבל לא האמינו שנגיע לזה כל כך מהר. וצריך לזכור שהתקופה הזו, שמצד אחד צריך לשמר הרבה דברים שהיו, מצד שני צריך להיערך בה לשינויים ולהתחדשות ולעקביות, כאשר צריך להתאים את עצמנו לצרכים ולנסיבות שמשתנות ומשנות את סדר היום גם באהבת הטבע.
והצפרות בתוך העולם הזה היום, ממש עכשיו, מציגה לנו את האתגר של המשבר, אפשר להגיד המשבר האקולוגי בכלל, אבל למעשה המשבר העיקרי, משבר האקלים, שמאיים כמעט על כל דבר אחר שקשור בעולם הטבע. והחברה לקחה על עצמה להיכנס, לטפל בתחום הזה ולהביא אותו למודעות הציבורית, בדיוק בשיטות שבהן היא נקטה בעבר. להגיע אל הנוער, להגיע אל המבוגרים, להגיע אל הציבור הרחב, ומעבר לכל מחלוקת, ומעבר לכל חילוקי דעות חברתיים וכלכליים ופוליטיים ואחרים, בסופו של דבר הכדור הזה הוא של כולם, והסובב הזה הוא של כולם, וכולם יצטרכו לחיות בו ולגדל בו את הדורות הבאים. והשינויים שכבר חלים בתחום האקלים, הם שינויים שמשפיעים גם על עניין הצפרות שלשמה התכנסנו פה הבוקר. אפילו הבוקר בחדשות, מי שיקשיב, אני לא יודע אם הכתב או מי שתמצאת בדיוק למד את הנתונים האחרונים או המדויקים של דוח מצב הטבע בישראל, הוזכר שם מספר דמיוני של 30% מהציפורים הנודדות בישראל נמצאות בסכנת הכחדה. אז אני לא בטוח שהנתון הזה הוא נכון, אבל בוודאי שהרגלי נדידה ובוודאי שכינון ודברים אחרים יושפעו לרעה מהשינויים שאנחנו עומדים ונמצאים כרגע באתגר להתאים את עצמנו אל מולם. הם מחייבים אותנו לימוד מעמיק, הם מחייבים אותנו להערכות מתאימה כדי להמשיך ולאפשר את העושר הנפלא הזה של הצפרות ושל הציפורים. יש למדינה שלנו ובכלל לאזור הזה תפקיד עולמי מנקודת מבט גיאוגרפית של ארץ מעבר, מעבר הכרחי בלשון הצבא. צריך לראות את ציר הנדידה העולמי הזה כדבר שנמצא בסכנה ואנחנו חייבים להתמודד איתו, כי זו חובתנו, נפל בגורלנו בין השאר ובין שאר האתגרים שאנחנו עומדים בפניהם. כמדינה יש לנו גם את העניין הזה של המיקום הגיאוגרפי שמשפיע על כל דבר, אבל בוודאי משפיע גם בהקשר הזה של הצפרות, והזכויות שיש לנו לראות, את הזכות שיש לנו לראות את העולם הזה חולף ועובר וחלקו נשאר, יש בצידה חובה שהיא לא פחות גדולה מהזכות, ולכן החברה להגנת הטבע שמה להם מטרה לשתף את הציבור ולהביא אותו להכרה בדברים האלה. וזו גם ההזדמנות באמת לברך את האנשים שהזכרתי כבר עד עכשיו, שהם נמצאים איתנו כאן, אחד שהוא רועש וגועש וידו מגיע לכל בן אדם בישראל, שמוכן להזין לציוצים שלו, יוסי, והשני בשקט, אני אפילו לא עולה על הבמה משום מה, בביתך, בחוכמה ובתבונה, מאבטח את האגפים מכל כיוון, וזה דן אלון, ושניכם ביחד באמת עם כל העובדים של החברה להגנת הטבע, של הארגונים האחרים, בתחנות, במרכזי המידע, בשדה, כל מקלת הציפורים הזו היא באמת דבר נדיר שמכנס סביבו הסכמה רחבה מקיר לקיר, וכולכם רואים לברכה ולהוקרה עמוקה. וזה גם המקום לציין את השיתוף בתחום הזה בין החברה להגנת הטבע, קרן הדוכיפת שמיד ידברו עליה, אז לא ארחיב, וצבא הגנה לטבע דרך המיזם, שלמיטב ידיעתי לא קיים בשום צבא אחר בעולם, שהוא צבא הגנה לטבע שפועל מאז 2014. כן, בהחלט. ונמצא כמובן גם הוא בחסותה של, בין השאר, בשיתופה ובחסותה של הגנת הטבע. וזו המקום גם להכיר תודה מקרב לב למי שיבוא עוד מעט אל הבמה הזו, רב אלוף במילואים גדי אייזנקוט, שלקח על עצמו והראה שבין השאר לצבא יש, כמו תמיד אגב בתולדות מדינת ישראל, מחויבות לא רק ביטחונית אלא מחויבות לחברה, מחויבות חברתית מהמעלה הראשונה, וזה כולל גם מחויבות לסביבה. והחיילים והחיילות והמפקדים שמפעילים, מופעלים בפרויקט ואלה שסביבם,
מבינים את ההקשר שבין הפעולה של הביטחון שהם קשורים בה ובין המחויבות לסובב, ועל ידי כך מנציחים ומעבירים הלאה לדורות הבאים ערכי טבע וערכי סביבה חשובים. וזה כבוד לנו, גדי, שאתה נמצא פה איתנו בבוקר הזה. אז אני רוצה באמת בשם החברה להגנת הטבע לומר לכם כולכם פה, אמנם זה קל אוהדי הציפורים, אבל כמו שהיה עם הפרחים, באמת צריך להתגייס לעניין הגדול הזה של הגנת הסביבה, של ההתמודדות עם המשבר שציינתי אותו קודם, בדיוק באותה מחויבות, כמו הפרחים המרהיבים והציפורים הנהדרות. מערכת אקולוגית, כולכם יודעים, אין בה חוליה אחת, היא מערכת הבה תליה, ומצווה על כולנו לפעול לשימור כולם ולהנחלתם לדורות הבאים. אני מאחל לכם יום עיון מרתק ושמח. תודה לפרופסור יוסי בן ארצי. יוסי בן ארצי מומחה לאתרי מורשת. הוא לא יודע שהדבר הכי חשוב של אתרי מורשת זה מקום כינון לסיסים. ואני מתכבד להזמין את המברך האחרון, את האלוף דורון אלמוג, ידידי, יושב ראש קרן הדו-חיפת לברך. האלוף אלמוג זכה לפני 4 שנים בפרס ישראל תשע"ו על מפעל חייו בעלי נגב נחלת איראן. האלוף במילואים דורון אלמוג פועל זו שנה שישית כיושב ראש קרן הדו-חיפת. היה בעברו מפקד יחידת שלגג, מח"ט הצנחנים ואלוף פיקוד דרום. הוא יזם והקים את עלי נגב נחלת איראן לזכר בנו האהוב איראן. ואתה מסייע לנו לקדם באופן משמעותי את נושא הצפרות ואת מיזם צבא הגנה לטבע, מפקדים לוקחים אחריות על סביבתם. ואני רוצה להגיד לכם רק עוד דבר, דורון, בבקשה. הוא לא זז בלי אשתו דידי. אשתי כל פעם אומרת, תלמד מדורון, דידי בכל מקום. בבקשה. אני אולי לא זז בלי דידי, רעייתי, אבל הקרן הזאת, קרן הדוכיפת, לא הייתה זזה מילימטר בלי יוסי. יוסי הוא מקור האנרגיה בלתי נדלה. יוסי, אנחנו מאחלים לך עוד המון המון שנים שתמשיך להוביל אותנו ביצירתיות, בנחישות, בהתמדה, לגבהים חדשים. אנחנו כל הזמן נטענים באנרגיות מהמגע איתך. אתה זה שבסופו של דבר מייצר את הכנסים האלה ומביא את הצפרות והגנת הסביבה לתודעת מדינת ישראל, לתודעת האנשים. אני מבקש להודות למי שהקים את קרן הדו-חיפת יחד עם יוסי. יוסי הוא המנוע, אבל הוא הביא איתו אנשי ממון, שהם גם חברים, משה ורחל ינאי, שתרמו מכספם. מר גלפנד תורם מארצות הברית, מבוסטון, ותורמים נוספים שמאפשרים חלק גדול מהפעילות, המחקר, ההדרכה, הטיולים, אהבת הארץ. אני מבקש להודות לפרופסור יוסי בן ארצי, לחברה להגנת הטבע, על שיתוף הפעולה, לאוניברסיטת תל אביב, פרופסור עבד עזם. שיתוף פעולה הוא נכס להצלחה. בעצם בכל תחום, אנחנו לבד לא יכולים. שיתוף פעולה וסקרנות. קרן הדו-חיפת, אני חושב, חרתה על דגלה את שני המנועי הצמיחה האלו. שיתוף פעולה וסקרנות. סקרנות מחקרית, סקרנות שמביאה גם את הציבור הזה לכאן, לבוא, לשמוע, להיטען בעוד מידע, ואולי גם לתת לעצמנו איזשהו רוגע מהיום-יום שלנו. וצד אחר של קרן הדו-חיפת, אני, כמו שאתם יודעים, אני לא צפר, אבל אני מאוד אוהב טבע. אתה מביא אותי לכל מיני פרויקטים. ואני חושב שכולנו מוקסמים מהמסתורין ומהיופי של הטבע. יוסי מביא אותנו לשם. אני חושב שזה צורך אצל כל אחד מאיתנו לתת לעצמו איזה שהם איזונים ומקורות טעינה. אני יודע שאני אוהב ללכת לים ולצאת לטיולים,
אנחנו ביום יום שלנו, אנחנו עמוסים בחוויות תאונות, דאגות, פרנסה, מתחים, פוליטיקה, אמירות כאלה ואמירות אחרות, ואני חושב שאנחנו פשוט צריכים את זה, אנחנו רוצים את זה. ואני מבקש לומר עוד פן, מעבר להנאה ולצורך, עוד פן שקשור בפעילות שלנו, הוא הצניעות. הצניעות נוכח מה שאנחנו מגלים בחקר הטבע. ואני חושב שגם זה ערך חשוב מאוד. נמצא איתנו כאן גדי אייזנקוט, הרמטכ"ל ה-21, וגדי בדרכו, בצניעותו, ובאהבת הטבע שלו, אני חושב שהעלה מדרגה את נושא הגנת הטבע וצבא הגנה לטבע, הפרויקט הזה שנקרא צבא הגנה לטבע, שהוא פרויקט ייחודי, אני לא מכיר הרבה צבאות באמת שמצהירים על עצמם כצבא שומר טבע. צבא בדרך כלל מזהם טבע, זורק פצצות, שופך סולר, שמן, נע בשטח, ולא מעט פוגע. והאוקסימורון הזה של צבא שמגן על הסביבה, הוא חלק מאהבת המולדת, וגדי דיבר על זה הרבה מאוד. אבל כשאנחנו מדברים על טבע, אני חושב שחשוב שכולנו נזכור שהטבע גדול מכולנו. הטבע מלמד אותנו שאנחנו, אמנם קוראים לעצמנו סטארט-אפ ניישן, ויש הרבה חוכמה בעם היהודי, ואנחנו מוקסמים כל פעם מפרויקטים חדשים, פורצי דרך בעולם, אבל אנחנו גם נפעמים ממה שאנחנו מגלים בעולם הזה של הצפרות והגנת הסביבה. אני משוכנע שאנחנו רחוקים מלדעת הכל על נדידת ציפורים שטסות מיליוני שנים ואל מול האדם שטס קצת יותר מ-100 שנה, על תקשורת בין עשרות אלפי ציפורים שנעות ביחד כמו גוף אחד, קואורדינציה, תאום, ניווט, ציפורים קטנות במשקל של 28 גרם שמנווטות בדיוק נקודתי, ואנחנו עומדים ונפעמים וממשיכים לחקור. וגדי באמירותיו, הרמטכ"ל ה-21, אני חושב שגדי, ההחלטה שלך לאמץ את צבא הגנה לטבע וההתייצבות שלך אישית, לא פעם, עם ציפורים ביד ומשחרר נשר או עית, כשיוסי קורא לדגל, היא אמירה שחורגת בהרבה. אמירה שחורגת בהרבה מהדוגמה האישית של מפקד. הוא ראוי לזה. היא אמירה שאומרת, חברים יקרים, אנחנו, אלה שמובילים את הגנת מדינת ישראל, יש לנו תפקיד חשוב, אבל חשוב שגם נהיה צנועים, בדיוק באותה מידה כמו שבמשלי, בספר משלי, פרק י"ט, יש שם אמירה שהיא אמירה שכולה שאלה. על דרך נשר בשמיים, על דרך נחש עלי סלע, דרך אונייה בלב ים ודרך גבר באלמה, שארבעת הפסוקים האלה בעצם אנחנו רחוקים מלדעת ולהבין, ולכן אנחנו צריכים גם לנקוט בעצנע לכת. תודה רבה, יום עיון נפלא. תודה לדורון, ולפני שנעבור מיד לחלק שדן אלון מוביל, אל תדאג, הוא לא מקופח, הוא עכשיו יוביל את החלק השני, לטקס להנקת תעודת הקוראה על שם הנופלים. אנחנו מתכבדים להזמין הבמה את תת-אלוף ברוך שפיגל, יחד עם הרמטכ"ל, רב-אלוף גדי אייזנקוט. ברוך הוא זה שמוביל בהתנדבות מלאה את צבא הגנה לטבע, כבר מאז הקמתו. כמו שאתם יודעים, בצבא שניהם גולנצ'יקים, וברוך היה גם אחד של גולני, כמובן שגדי, והוא בטח תכף יספר.
ובאמת זה סיפור, אני חושב, פורץ דרך, שהחברת הטבע יחד עם הגופים האחרים, אתם תכף תשמעו. אז בבקשה, גדי, אתה תכבד את הנופלים ואת הפרסים, תבוא יחד עם ברוך אחרי זה, אוקיי. ברוך לפקודתך, אתה תלוף ברוך שפיגל. בוקר טוב ושלום לכולם, לציבור הנפלא הזה. לכבוד לי להזמין ולהציג את רב אלוף במילואים גדי איזנקוט, הרמטכ"ל ה-21 של מדינת ישראל. ולי זה גם מין אירוע מיוחד במינו, כי במהלך שירותי הצבאי או שירותינו הצבאי יצא לי להיות גם מפקדו בגולני, ולכבוד יותר גדול ויותר רב היה לי להיות פקודו של גדי במעלה הדרך, שהוא עשה את כל תפקידי השטח, הפיקוד והמטה, מחייל, חפש, עד לראש המטה הכללי, וזה באמת סוגר מעגל של חיים, סוגר מעמל של תקופה, ואני מקווה שעוד נראה את פועלו בחברה האזרחית כמנהיג וכמוביל, מתווה דרך כפי שהוא עשה בצבא. כשגדי היה בחד גולני, הוא החליף את ארז גרשטיין, זיכרונו לברכה, שנפל בלבנון כמפקד לבנון, והם עשו חפיפה, ובתיק חפיפה זה פקל קבוע, המכירים מכירים את העניין הזה היטב, עוד היה סימן שצריך לסגור מעגל על גולני והצבא בשמירה על הטבע, באהבת הארץ, בשמירה על הארץ הזאת. ובתהליך חפיפה הזה מיד גדי הוקפץ לאיזה אירוע בלבנון, ועוד לא הספיק כמחת ליישם ולשים וי בין יתר הסעיפים החשובים שהיו בחפיפה בין ארז לבינו. ולימים כשהוא היה סגן רמטכ"ל נולד הרעיון הזה ביוזמתו באמת של יוסי לשם, לפנות אל גדי ולראות שאפשר בהובלתו להפוך את הצבא ולשתף את הצבא כמוביל בחלוץ, בשמירה על הטבע, על הארץ, על ארץ נוף מולדתנו. לא היינו צריכים להגיד הרבה, וכמובן גדי נרתם לזה באופן מיידי. הוא הראה לי, אני לא זוכר אם יוסי היה באירוע הזה, את התיק חפיפה שהוא שמר ממארת עוד מהתקופה של המחתיות, לסמן וי שנזכר המעגל גם על החלק הזה של אהבת הארץ, שמירת הטבע, בזמנו בגולני ואחר כך בהובלה בצבא כולו. ואני חושב שזה באמת מהפך ראוי מאוד, יוצא דופן. הצבא כחלוץ לפני המחנה לקח על עצמו בהובלתו של סגן הרמטכ"ל, לאחר הימים גם כרמטכ"ל, ועכשיו גם איתנו כאן כנשיא כבוד של צבא הגנה לטבע, את ההובלה ואת החינוך בצבא שצריכים לשמור על הארץ הזאת גם בתוכה. הביטחון ומשימות הצבא מאוד חשובות, אבל למען החיים שלנו פה, והחברה פה, והכלכלה פה, ובכלל, כמובן צריך לשמור על הארץ הזאת. ואת זה באמת הוא התווה בצבא, והוא קרא לזה, זה יהיה כביש 6 של הצבא. והמיזם הזה, בהובלתו של גדי, באמת זכה להתרומם, הוא בלתי הפיך כבר, הוא נכנס מהחרמון עד אילת, כולל מפרץ אילת, הים, לתוך הליבה של הפעילות והמשימות של המפקדים שלוקחים אחריות על הסביבה שלהם, וזה באמת דבר שהוא פורץ דרך, שהוא עכשיו מקובע, ולימים לא יבינו איך הצבא בכלל כבר מימים ימימה לא יתעסק בזה. אני רוצה לסגור את הסיפור פה של הסיסים שיוסי אלה. גדי הוביל פרויקט שימור קריה והפך את הקריה למוזיאון חי של ארכיאולוגיה, של אתרים, באים מבקרים ובאים תלמידים, וזה פתוח לציבור מעת לעת. ונכנסו הסיסים שוב בשחזור של
המושבה הגרמנית עוד מתקופת הטמפלרים, וגם החלק של הצבא הוא של אותה מושבה גרמנית מול שרונה, והביאו את הסיסים והחזירו את הסיסים לתל אביב, כי הם יצאו וכל הבתים הגדולים והבניינים לא אפשרו להם לחזור, ובאמצעות השחזור של המבנים הישנים, חרכי התריסים והצורה של המבנים והגגות, החזירו את הסיסים. ואז גם ברעיון של יוסי ואגודת הסיסים בישראל, הצבא, גדי, כינון, תיבות כינון מארגזי תחמושת של הסיסים ברחוב הראשי של הקריה, להחזיר את הסיסים למקומם דאז. וזה היה תרגיל מטכלי מפקדים ראשון, ובאנו אליו ולא אמנו שזה יהיה, ואמרנו בוא תשחרר סיס ותעביר את המסר של צבא הגנה לטבע. דובר צהל מאוד התנגד, הוא אמר מה התרגיל ראשון של הרמטכ"ל ופתאום סיסים, ועוד יגידו רמטכ"ל מעופף וכל מיני, ואז הוא אמר מעופף לא מעופף, באו כל קציני המטה הכללי, אלופי צהל, בהתחלה לא הבינו במה מדובר, תלמידי בית ספר בתל אביב ומשחררי סיסים, והרמטכ"ל היה הראשון ששחרר את הסיס, ואת תלמידי הבית ספר והאלופים, כל אלוף עם הסיס שלו, ומאז באמת סיסו ושמחו, והסיסים פורחים באוויר ויורדים לקנן בעונתם, וזה בעצם רוח המפקד שהובילה לכל המיזם המדהים הזה, שלא פה הזמן עכשיו לדבר עליו, אבל באמת ההזדמנות להודות לך, גדי, בשם כולנו, גם על היענותך ונכונותך לקבל את התפקיד כנשיא כבוד של צבא הגנה לטבע, ועל נכונותך לבוא ולשאת את דבריך בפנינו. תודה רבה, ואתה מתבקש לעלות לבמה. תודה רבה.